מזה 4 שנים השדה של ארגוני הנשים פועל באופן דרמטי תוך שיתופי פעולה, שיתופי פעולה של מחאות, של פניות משפטיות, של פניות בנושאים, באמת במנעד מאוד מאוד רחב של נושאים שכלפיהן אנו מוחות וכלפיהן אנחנו רוצות לשנות מציאות, בין אם זה הרחקת עברייני מין מהשלטון בהקשר של קצב רמון, בין אם זה מאבק מטפלות המשפחתונים וכן הלאה. כאשר כלי התקשורת במהלך, האמת, זריז מאוד של 4 השנים האחרונות, למדו להכיר את המינוח של ארגוני אנשים, את המונח של ארגוני אנשים כמונח משנה מציאות, כמונח שאם אנחנו באמת משווקות אותו או עושות משהו כארגוני אנשים, קרוב ודאי שמשהו במציאות ישתנה. לאחרונה, או העדות, אחת העדויות לכך, היא הסדרה של הצלחות שאנחנו לשמחתי לומדות מדי פעם להיות מורגלות בהם בהישגים מן הסוג הזה, גם לגבי החלטת בגץ בעקבות עתירת עמותת איתך מעכי בשיתוף עם שדולת הנשים ועמותת כן, עתירה שעניינה שילוב נשים בוועדת טירקל, עתירה שזכתה לסיקור בכל כלי התקשורת, סיקור שגם נתן קרדיט לארגונים העותרים, אבל גם שוב השתמש לשמחתנו במונח של עתירת ארגוני הנשים, לאחר מכן הסרת פרסומת סקסיסטית של קניון ארנה, ארגון ויצו נרתם לזה בצורה מיידית, פנה מיידית לגורמים השונים, כולל עיריית תל אביב יפו. עיריית תל אביב יפו נעתרה מיידית לבקשה להסיר את הפרסומת הזאת, ואכן הפרסומת הזאת הוסרה. הקמנו רשת אימיילים שכוללת בתוכה נציגות של ארגונים פמיניסטיים, ממנעד תפיסות, ממנעד אתני, ממנעד לאומי רחב. כאשר רשת המיילים הזאת פעילה מזה 4 שנים, בין אם על ידי הוצאת מחאות משותפות, פניות משותפות, ובין אם על ידי דיונים פנימיים שמייצרים מהלכים משותפים. בפועל, כאשר נושא מסוים עולה על הפרק, למשל פרסומת סקסיסטית, אנחנו מייצרות פנייה, אנחנו שולחות אותה לחתימת הארגונים הפמיניסטיים דרך רשת האימיילים הזאת, תוך בדרך כלל 24-48 שעות מצטרפות מספר עשרות של ארגונים פמיניסטיים לפנייה הזאת, בין אם זה פנייה כתובה, בין אם זה פנייה שמיועדת למהלך משפטי, בין אם זה פנייה שמיועדת לפעילות שטח, פעילות מחאה, ואותה אנחנו מייחצנות לכלי התקשורת. ממש לפני כחודשיים הייתי בכנסת ואמר אחד מחברי הכנסת, כאשר אני מקבל פנייה מארגוני אנשים, למדתי לענות עליה מיד, כי אני יודע שכשארגוני אנשים פונים, עדיף לא להסתבך איתן. זו התודעה שרצינו ליצור, זו התודעה שיצרנו, תודעה שגם באמת מהדהדת החוצה כאשר אנחנו פונות לכלי התקשורת. אני יכולה לומר, יש כבר סדרה ארוכה של עיתונאים ועיתונאיות שכבר יודעים, מכירים את הפניות שלנו. כאשר אני מדברת עם עיתונאים ועיתונאיות, הם יודעים, אוקיי, הנה עכשיו יש מהלך נוסף של ארגוני אנשים, כדאי שנלמד ונקשיב לו וגם לרוב נסקר אותו. אני חושבת שגם ברמת תפיסת העולם וגם ברמת הפרקטיקה אנחנו יצרנו מודל שהוא מודל פמיניסטי, מודל שמבוסס על סולידריות ועל שיתוף פעולה. אין לנו ארגון גג, אנחנו גם מתנגדות לארגון גג, זה בעצם שיתוף פעולה מאוד לא ממוסד. כן משמעותי לנו ש חלקים נוספים בחברה האזרחית אולי ילמדו על המודל הזה, כי הוא מודל שמאפשר חבירה בין מספר גדול של ארגונים לצורך איזושהי פעילות משותפת. זה באמת מודל שאנחנו גם מספרות אותו להרבה מאוד חלקים בחברה האזרחית ככה בשנים האחרונות, כי משמעותי לנו שתהיה יותר ויותר סולידריות בשדה הזה, בטח בתקופה שהשדה הזה, אני חייבת להגיד, מאוד נרדף. חלק ניכר וחלק משמעותי מהפעילות שלנו נעשית בשדה העצמאי, בשדה התקשורתי העצמאי, שקודם כל הטלוויזיה החברתית בהחלט מייצגת אותו. אפשר לראות את קמפיין המטפלות המשפחתונים, שעל אף ההירתמות המאוד דרמטית של כלי התקשורת הממסדיים לסקר את המחאה, ואני מדברת כרגע על המחאה שהייתה בקיץ שעבר, הסיקור של הטלוויזיה החברתית היה מאוד מאוד שונה בכך שהוא נתן אפשרות לציבור הרחב להבין לעומקו את המאבק הזה, להבין לעומקם את חיי היומיום של מטפלת משפחתון, משהו שכלי התקשורת הממסדיים בקצב שבו הם עובדים, בצמצום המרחב, כלומר צמצום הזמן שמתאפשר שם, האייטמים הקצרים, המהירות וכן הלאה, לא תמיד אפשרי דרך כלי התקשורת הממסדיים להעביר את המסר במלואו. אני מאמינה וחושבת שבשנים האחרונות הטלוויזיה החברתית מאוד עזרה והייתה גורם מאוד
מאוד משמעותי לשדה הארגונים הפמיניסטיים בעברת המסרים, המסרים שלנו באופן מלא, באופן או במורכבות המלאה שלהם לציבור הרחב וגם לחברה האזרחית בפרט.